ברוכים הבאים. עד שאלמה תצטרף אלינו, אני רוצה להגיד כמה אנחנו מעריכות ושמחות שאתם פה איתנו, ובכלל פסטיבל הסופרים מצליח לנצח את הכוח הגדול של המסכים, ומסתבר שיש גם דפים, אנשים קוראים ונקראים מהספה ומוצאים חנייה, וטוב שאתם פה, ואנחנו לא נוותר. אנשי הספר ואנשים שצריכים את הסיפור, שזקוקים לו, אני יכולה להגיד על עצמי כאוויר לנשימה, ואני חושבת שיש עוד כמה שיזדהו. אז אל ייאוש, אנחנו אומנם מצטמצמים והולכים, אבל אנחנו יכולים להם. אז באמת תודה. ברוכים הבאים. זה אנשים שאוהבים ריח של ספר. זה בגלל הריח, זה לא בגלל מה שכתוב. יאללה. התרגשתי לקראתך, עבר בי רעד, מחשבה אחת צלולה, בלתי מודעת, עוד מעט, שכלבים יודעים לפי הריח, כמו שכלבים רצים בשביל לקראת אורח, היא רגשתי לקראתך, פרסתי שתי ידיים רציתי שתעבור בלי להסביר, בלי להודיע, בלי סיבה, בלי סיבה, כמו שהים גואל בלי נשימה, צמחים פוקעים לאור מאדמה, היא רגשתי לקראתך, סימנים טבועים בחול ברגל יחפה, באתי כמו שהכלבים באים ללטיפה, בלי להתנצל, של הגפרור המתלקח, היא רגשתי לקראתך, היא רגשתי לקראתך.
אלמה, תודה רבה. תודה על השיר היפה הזה, שהוא שיר הדייט המושלם. שיר מעולה להתאפר איתו לקראת דייט. לא הצליח בסוף, אני לא רוצה לעשות ספוילר. לא הייתה חתונה. אבל מזל טוב. תתחדשי, לאלמה יש תינוקת חדשה. תינוק! אנחנו עוד נפגוש אותה, ומכיוון שהוכתר הערב הזה בשם נשים ואהבות, אהבות ונשים, החלטנו לקבל עלינו את הכותרת הזאת, ואנחנו נדבר בעיקר על שושלת נשים שיהודית נמצאת, מה, בעיצומה של המחרוזת? יצא אני... ככה, כן, איכשהו נולדות נשים ועוד נשים. שתהיו כן. בריאות. תודה רבה, באמת. אז בואי באמת נשאל, אם באמת צילה, גיבורת הספר היפה הזה, שאני רוצה להניח שקראנו אותו כולנו, ואם לא קראנו, שמענו, ולדבר ככה מהאמצע. לא להתאמץ יותר מדי כדי להציג אותו, כי הוא באמת ספר שאם רק שמעתם עליו, ההפסד בינתיים, לעת עתה הוא קולו שלכם, אתם תרוויחו רווח גדול, רווח עצום. זה ספר שאני מרגישה שהשפיע עליי ואני נושאת אותו עימי. ויהודית, אם צילה, הגיבורה הגדולה שלך, הייתה חיה היום, בת כמה היא הייתה? היא הייתה בת 130, היא נולדה ב-1883 בליטא, אבל היא חייתה אומנם 84 שנים, אבל לפי דעתי חייתה שני חיים לפחות. גם מבחינת המקום, המעבר, החיים ברוסיה והחיים בארץ, בהרבה מקומות, וגם מבחינת החיי האהבה שלה, שחלקה את עצמה בעצם עם שניים, או שהם חלקו את המשפחה ככה בין שלושתם, ככה ש... אני חושבת שחייתה בעצם יותר מ-130 שנה. ואת מעניקה לה עוד חיים ארוכים של מעבר לאדם, למשמעות הביולוגית של חיים, והיא עכשיו נכנסת מתחום הקיום לתחום האגדה, לתחום הספרות. היא הפכה למעין בדיה. האם היא הייתה בדיה גם בינך לבינך, או שהיה לך מספיק ממשות כסבתא רבא? איך המעבר מאותה דמות משפחתית לאותה דמות ספרותית שאנחנו פגשנו? זה היה מסע מבחינתי, המסע שלי אל צילה ואל כתיבת הספר, ותוך כדי כתיבת הספר. בעצם מסע שהתחיל בילדותי המוקדמת, עם הסיפורים המשפחתיים, עם הדמות שלה, קודם כל כפי שזכרתי אותה מגיל 4, היא נפטרה כשהייתי בת 4, והיה לי ממנה זיכרון כזה של תמונה וידיים שממששות לי את הפנים, מכיוון שהיא הייתה עיוורת לגמרי בשנותיה האחרונות. והסקרנות הייתה שם תמיד. כאשר הבנתי בגיל ההתבגרות שיש סיפור של צילה וסיפור אהבה גדול עם חנן, בהיותה נשואה לאליעזר ואימא לחמישה ילדים, ולא הייתה פרידה, אלא שחנן הצטרף למשפחה, כמו שאמרה לי אמא שלי, ולקח לי די הרבה זמן לחלץ ממנה, מה זאת אומרת הצטרף? בהתחלה היא ניסתה להגיד שהוא היה מעין דייר, ואחר כך שהוא היה מורה לילדים, ובסוף הסתבר שהכל נכון, אבל בעצם הוא היה אהוב של סבתא צילה. זה היה סוד גדול במשפחה, אבל מרגע שהבנתי שיש כאן סיפור, ידעתי ש... ועוד לפני שידעתי שאני אהיה ספרת בכלל, ידעתי שצריך לספר אותו. זיהית בדמות בשר ודם שנמסרה לך דרך הזיכרון המשפחתי, שיש פה כוח ספרותי שמתחולל עלייך אפילו מפיות האנשים, מאמא, מסבתא. בפירוש, זה סיפור שליווה אותי וסקרן אותי, והייתי חושבת עליו, והייתי מנסה לחקור ככה את המבוגרים במשפחה, שלא כל כך שיתפו פעולה.
עד שיום אחד קיבלתי לידיי את הכתבים, את הזיכרונות של צילה, מביתה הצעירה, מתקווה, והסתבר לי שאף אחד לא קרא אותם, כולל לא תקווה עצמה, אלא שהם עברו, בעצם צילה כתבה אותם, אף אחד לא קרא, הם שכבו 24 שנים בארון של ביתה הצעירה, ועברו אליי, ישירות. זה מדהים, כי זה העיוורון שלה, אז הוא נשאר, הזיכרון שלה נשאר עיוור בתוך הארון, עד שאת גאלת אותו גם בקול המספר שלך, אבל קודם כל בעיניים, כקוראת. כן, לא חשבתי על העיוורון בנקודה הזו, אבל ככה זה היה. ויותר מוזר אולי, או מעניין, למה עברו עוד 25 שנה מאז שהזיכרונות הגיעו לידיי, ועד שהגעתי לכתוב את הספר הזה. יכולה להציע אפשרות? כן. שהגיבורה בעצמה סופרת, לא מהר היא מתמסרת לסופרת אחרת שתספר אותה. בדיוק ככה. בדיוק ככה, כי הקול של צילה, אני ניסיתי לכתוב כמה פעמים את הספר הזה. ניסיתי לכתוב אותו כספר בדיוני. שיניתי להם את השמות, אני ידעתי שאני לא יכולה לפרסם ספר כזה בשמות האמיתיים, כי שניים מילדיה של צילה עוד היו בחיים. ורציתי לכתוב מעין רומן רוסי. להשתמש בסיפור המשפחתי ולפנטז עליו ולהמציא המצאות. להטביע את עצמך בטבול הרס, זאת אומרת, ביסודיות של הסיפור. כן, לקחת את החומרים במרכאות כפולות ולהשתמש בהם לטובת כישרוני הספרותי, שוב במרכאות כפולות ומשולשות. אבל כל פעם יצא צילה, כאילו, קולה הפנימי או הקול הפנימי שלי, ואמר לי, מה את מבלבלת את המוח? זה לא היה ככה. מה למשל, לדוגמה? למשל, ככה, היו צוחקים במשפחה שהבת הצעירה תקווה היא בעצם לא ביתו של אליעזר, אלא ביתו של חנן, של האהוב, שהכיר את צילה בעצם לפני שהיא נולדה. אבל, ואני בספר שלי הבדוי, ככה זה היה, בספר שלי הבדוי, באמת הבת הצעירה היא ביתו של חנן. או למשל, הבעל אליעזר לא מת מוות טבעי משטף דם מוחי בגיל צעיר אומנם, אבל ממחלה, כמו בחיים וכמו בסופו של דבר בספר, אלא חנן מוצא את גופתו תלויה על אחד העצים בפרדס באיזה לילה. גופתו של אליעזר. אליעזר הבעל, כן, הבעל הנבגד. כן, אז וצילה לא הרשתה לי. היא לא הרשתה לי להמציא המצאות. היא כל פעם הייתה, ואז הייתי חוזרת וקוראת את הזיכרונות, והקול החזק שלה, הנחרץ עם האינטגריטי, היה כובש אותי מחדש, ושוב הייתי מניחה את ה... לוקחת את הקלסר הזה עם הזיכרונות ומניחה אותו בצד. כמה השוב הזה, כמה זמן זה לוקח כל פעם השוב? כל פעם, זה לוקח כמה חודשים. ולוקח איזה 40-50 עמודים שאני מנסה ושמה בצד. ואז רק באמת באמצע שנות ה-40 לחיי, כאשר קראתי שוב את הכתבים, הבנתי שמה שאת אומרת, שהיא אישה כותבת כמוני, ושאני יכולה בעצם לקיים את הדיאלוג, לא רק להשתמש בחומרים, שלא אני משתמשת בה, אלא שהיא באה להשתמש בי בעצם. שאני צריכה לשרת אותה ואותם ואת הסיפור שלהם בעצם. ואז אמרתי, טוב, אז אנחנו שתינו נשים, ושתינו אימהות, ויש לנו גם דיאלוג של נינה עם אם סבתה, אבל גם, ובעיקר אולי, דיאלוג של כותבות. ואז ידעתי שאני צריכה להשתמש גם בכתבים שלה, ושהקול שלי שביניהם ישאל שאלות, יפנטז, ישאר השערות, יפנטז סצנות, ישלים את החסר מכל מיני אספקטים. אני יכולה להעיר את ההערה הזאת של הארס פואטיקה, אני חושבת שהחלק אחד המתוקים בספר ואחד היקרים לי בקריאה היה ההתלבטות של הכותבת ביחד עם קוראיה,
מספרת, איך אני אעשה את זה, איך אני אספר את זה, אולי ככה, אולי ככה. ואז יש איזה רגע שהיא עומדת ברחוב, איזה רחוב זה בדרום תל אביב? ליד קלישר. רחוב קלישר, והיא משתמשת בדימוי הארכיטקטוני של בניין שלא צריך להרוס אותו ולבנות אותו מחדש, אלא בניין שעכשיו מתפקידה של הנינה לשמר אותו. אולי להוסיף קומה מעליו, אבל לשמר אותו. נכון. בפירוש, טקסט לשימור, סיפור לשימור, ככה הרגשתי. וכמובן שבעבודת השימור יש עריכה, יש שיפוץ. אז נעשתה הרבה עריכה בטקסטים של צילה, וגם לקחתי מכמה מקורות נוספים, מעבר לגרסה הרשמית של הזיכרונות שניתנה לי, כי צילה גם פרסמה בעיתונים, כתבות בשנות ה-50, וגם בספר העיירה שלה, רדושקוביץ, כתבה קטע של זיכרונות ילדות שאני שילבתי בטקסט. וככל שהתקדמתי במסע הזה אליה ואיתה, גברה ההתפעלות שלי, אם אנחנו כאן מדברים באנו לדבר על נשים, באמת מאישה שלא הייתה לה שום השכלה, היא מעולם לא למדה בבית ספר, אולי קצת קרוא וכתוב, אימא שלה לימדה אותה או איזה מלמד בעיירה, כי בנות לא נשלחו לחדר, הרי. ובכל זאת היא, איזה דרך היא עברה, איזה התפתחות, לאודסה, לעיר הגדולה, ועברה את הפוגרום הקשה ב-1905, יחד עם אליעזר הארוס שלה, שהתנהג כג'נטלמן מושלם, כאביר, ולקח את הרגליים וברח. ובעצם היא נשארה לבדה עם הפורעים שרדפו אחריה ובסופו של דבר גם אחרי אליעזר, וכל אחד מהם חטף מכת גרזן בפנים ואיבדה את עינה. אבל מהפציעה הקשה הזאת היא עוד הצליחה להשתקם פיזית ונפשית ולהחליט שהיא עוזבת את רוסיה ונוסעת לפלסטינה, והנדודים בארץ והפרנסות, כאשר היא לוקחת חלק גדול בפרנסה, בשנים הראשונות היא הייתה המפרנסת היחידה, וילדים שנולדים, כל סיפור לידה מדהים אחר, ובגיל 37 עם 5 ילדים, במושבה עם 4 ילדים בהתחלה, את חנני הכירה מיד אחרי לידת ביתה הרביעית, כאשר הוא בא לבקר אותה על מיטת היולדת, ו... היא אומרת לו כמה היא מאוכזבת מזה שנולדה לה בת. היא לא רצתה את ההיריון הזה בעצם. ושהגיעה תחוף אחרי עוד 2 לידות, וניסתה לעשות הפלה, אבל אף רופא לא היה מוכן לשתף עם זה פעולה. ואז היא אמרה לעצמה, קיוויתי לפחות שיוולד לי בן ולא בת, כי מצב האישה בעולם היה ברור לי, ולא רציתי להרבות עוד נשים. וזו אמירה פמיניסטית, עוד בכלל לפני היות סימון דה בובואר ווירג'יניה וולף וכל ההוגות של הפמיניזם. להחזיק בחיים אחרי כל כך הרבה תלאות ומשברים וניסיונות קשים, ולהחזיק בהם בכל הכוח ולרצות מהם עוד ועוד ולהאמין בהם, זה כבר ניצחון פמיניסטי הולך ומתמשך. עוד לפני התודעה שמתפתחת. נכון, אבל גם באמת צילה הייתה הרגישה כל כך אחראית למי שנמצא על העגלה שלה, שגם כשהיא מעלה את חנן אל עגלת חייה, הבחור החלוץ שצעיר ממנה ב-9 שנים, שפותח לה עולמות, אם הייתי ברגע הזה של ההיקסמות ממנו, בפגישה הראשונה שלהם, הרי שהוא סיפר לה על האחיות שלו, שכל אחת מהם הייתה אחת סופרת ואחת רקדנית, ובעצם הוא ניחם אותה על זה שנולדה לה עוד בת, ונתן לה להבין שגם נשים יכולות שיהיה להם ייעוד בעולם. וגם כאשר היא בסופו של דבר מתאהבת בו ויש ביניהם רומן, היא לא שומטת את אליעזר, היא ממשיכה להיות אחראית גם עליו, ובעצם הוא ממשיך לחיות איתם ככה או אחרת, באותו בית או בבתים סמוכים, עד מותו ופרנסתו עליהם. ככה ש... ובסופו של דבר, בשנות ה-50 לחייה, היא כותבת, מלבד הזיכרונות,
גם אותה אישה שמעולם לא למדה וחסרת השכלה, גם רשימות לעיתונים, ובגיל 50 ומשהו היא בכלל יוזמת איזה סטארט-אפ חדש ופותחת בית ילדים צמחוני, למרות שאין לה שום השכלה בתחום החינוך, והיא פותחת מין פנימייה ברמת גן ל-20 ילדים, ובעצם זה מפעל חייה האמיתי. ככה ש... אני די מבינה למה ההרצה שלי אליה הפריע לי אולי להגיע אליה בשלב יותר מוקדם. הגדלות הזאת, העובדה שהיא לא הייתה, שהיא לא התפרקה בכל פעם, שהיא לא הייתה מפונקת, שהיה לה את היושר הזה, את היושרה הזאת, כאילו נתפרה לפי כאילו על אימום של לא של חייתים, של מספרים. יש לה תכונות בחייה, תכונות של אגדה. כן? כן, מצד אחד. אז מצד אחד זה מפעיל אותך כמספר, זה מלהיב אותך, משלב את הרצון לספר, ומצד שני יש בזה גם משהו משתק, מאיים. נכון, ומצד שלישי גם הייתי צריכה להביא לידי ביטוי את מה שאמרו עליה הנכדים, בני הדור של אימא שלי, שלא סבלו אותה. לא סבלו אותה, לא הריצו אותה ולא שום דבר, הריצו, פחדו ממנו. כי היא הייתה רודנית. וכל דבר הייתה צריכה לדעת, ובכל דבר היא התערבה, וגם כשכבר היא לא ראתה, אז היא הייתה ממששת להם את הבגדים, לנכדות שהיו יוצאות כדי, כי אולי המחשוף עמוק מדי, ואולי הם יותר מדי מאופרות, ואם היה מגיע חבר של הנכדה, אז אסור היה שהם ישנו באותו חדר, וזה כשהיא בעצמה חייתה שנים עם האהוב שלה. הכי פרעית, הכי פרעית. כן, אבל כאילו חינוך מצד אחד והחיים זה משהו אחר לגמרי, זאת אומרת איפה אחת לה ואיפה אחת לאחרים. זה... היום היו קוראים לה קוגרית, בחור צעיר מנה ב9 שנים, היא ב35. שבע, כן. שבע. את רוצה אולי להקריא את הסצנה שאני... את הסצנת האהבה? כן. כן, כן. אנחנו... אנחנו באביב, אנחנו באביב. סצנה לוהטת למי ש... אל תבטיחי הבטחות שאני יכולה לקיים. אחד התיאורים היפים, המדויקים, העשירים, הפיוטיים והמאופקים באותה נשימה של סקס ראשון. רק שניכם, המקריא והשומעת, הכותבת והמתרגם, יודעים מתי והיכן עברה הערגה על גדותיה, עד שלא יכולתם לכבוש אותה עוד ודבקתם זה בזה. האם זה היה בשלהי חייכם בגדרה, בגורן היפה, שירדתם אליה בערב אחרי שהילדים נרדמו, ואתם הייתם קרובים די הצורך לשמוע אם התעורר מי מהם בבכי, ורחוקים מספיק שלא תופרש נתם מלחישות אהבתכם? האם הסיר חנן בעדינות את משקפייך בין הנשיקות, או שהסרת אותם בעצמך, ואת המום שכה התביישת בו התבט במעמקי אישוניו המורחבים מרוב אהבה? אולי כמה הדבר ונהיה בעזה, בביתכם, בחן אל זית, בלילות שאליעזר שהה בהם בתחנה. ואולי רק כאשר גמלה בך ההחלטה, וקמת והלכת אחרי ליבך שפרח מקרבך והתעופף אחריו לתל אביב. רק שניכם זוכרים אם זה היה בחשקת הלילה, או באור יום, או באור המנורה, ואת הפליאה הנבוכה כשהסרתם את הבגדים בפעם הראשונה, מן הסתם העריך להתבונן בגופך הרחב, שידע 5 הריונות ולידות, בשדיים הכבדים בעלי ההילות הכהות, שהעניקו 5 פיות תובעניים, ידיו החליקו אל גביך חסון כגזע אקליפטוס, רפרפו על פני הקווקבים הכסופים העדינים במדרונות המותניים, טביעות של רגלי ציפורים בחול, ונאחזו באגבות הנדיבות שבסתריהן גאיות ונקיקים אשר ריחם בשל וקמאי. ואילו את חקרת בידייך ובשפתייך את גופו הנערי, הצנום מדי, גוף של סטודנט עירוני
שעבודת הכפיים תחת כיפת השמיים השכימה אותו ואיבטה קצת את שריריו. גם את המגע הראשון של בשר בבשר אתם זוכרים, איך בער כחבייה והתיך אתכם יחד, ואת דהרת הדם בעורקים, ואת העדנה שהולידה עדנה, שהולידה עדנת אין קץ, ואת הריח החי המעורבב. גם כעת, במרפסת, באוויר הסתיו המצטנן, שניכם זוכרים את המקום ההוא שהיה לכם לבית, ושאין בו דריסת רגל לאיש מלבדכם, ובשנים האחרונות כמעט חדל להתקיים. את גופך הכניע זה כבר הזקנה, וגם הוא מתעונן שגופו גורם לו טרחה הרבה יותר מאשר שמחה. אולם את מתקשה להאמין. כמה פעמים שמעת אותו מתלחש ומצחקק במטבח עם העוזרת החדשה, תימניה כבת 30. שחורה ונאווה, הקנית אותך כששאלת אותו איך היא נראית. לקנא לו כמו אישה צעירה, את עוד מסוגלת, מבעבע בך כחוך מר, ואילו הוא מחכך בגרונו ואומר, אני ממשיך. תודה. הייתי צריכה קצת, במרכאות כפולות, לקלקל את התיאור האירוטי, הרומנטי. זה כל הזמן הרי הולך אחורה וקדימה אל הזקנה שלהם, שהוא קורא לה את הזיכרונות שלה, שהוא תרגם אותם מיידיש לעברית, מכיוון שהיא עיוורת הרי, ולמהול בעצם את הזיכרון המתוק הזה עם ההווה המריר של ההתבגרות. אני חושבת שאם הייתי כותבת את הספר הזה לפני 20 שנה, לא הייתי עושה את זה. אבל כתבתי אותו מהמקום שבו, כמו שכתבתי, יכולתי לראות ממרחק שווה אל הילדות ואל הזקנה, וגם אותה הייתי צריכה לקחת בחשבון. זה גם המבט המקיף של חיי אישה, של חיי אדם, המלאות. אני חושבת שמלאות החיים זה אחד הכוחות של הספר, שהוא תופס משהו מהחיוניות שלהם, מהדהרה שלהם. וגם התנועה במרחב הארץ ישראלי, זכורה לי עוד לפני שקראתי את הספר, אני חושבת שממש כשרק הכרנו וסיפרת לי שסבתא שלך ניצלה מפוגרום ברוסיה, אחרי שהעין שלה נעקרה, היא חטפה מכה של גרזן בראש, ואז היא חיה עם שני גברים בעזה. אני חשבתי, וואו, איזה סבתא מגניבה. איזה, כאילו, אמרו עליי שיש לי סבתא מגניבה, כתבתי על הספר, ויודעת, כבר אז ידע שהיא הולכת להפוך את החיים האלה, הדרמטיים של הסבתא רבא שלה לרומן, אמרתי, וואו. ואני חושבת שזה הייתה, כבר יכולתי לזהות בסינופסיס, שסיפרת לי בקצרה מתוך ה... אז עזה, איך עזה? מכל המקומות. כן, אני גדלתי על סיפורי המשפחה בעזה כל חיי, וזה סיפור, דווקא את סיפור חנן וצילה הסתירו מאיתנו. מבחינת המשפחה, חנן היה הבעל השני של צילה אחרי שהסבא אליעזר נפטר. זה היה סוד, וגם... הילדים שלה כל כך התרגלו לשמור על הסוד הזה שהילדים, גם לילדים שלהם, לנכדים של צילה הם לא סיפרו. היחידה שידעה הייתה אמא שלי שהייתה הנכדה הבוגרת ביותר וזכרה שאיכשהו הם היו במקביל, הסבא אליעזר וחנה, אני זכרה אותם במקביל ובעצם רק כשהבני הדודים שלה התבגרו היא סיפרה להם את הסיפור. אבל סיפורי עזה ואיך היהודים התבצרו במלון היהודי היחיד והערבים ניסו לפרוץ בשנת 29 בפרעות תרפ"ט והרוקח דוקטור יקר עשה מי אש, עשה בקבוק עם מי אש וכשהמתפרעים נכנסו הוא שפך את מי האש בפניהם וככה הם ברחו ואז הגיעה המשטרה הבריטית ולקחה את היהודים לרכבת. את הסיפור הזה שמעתי מילדותי המוקדמת, ככה שלי זה לא היה דבר זר או מפתיע שהיה יישוב יהודי בעזה, אבל כאשר יצא הספר, הבנתי שרוב האנשים, רוב הציבור לא יודע שהיה יישוב יהודי בעזה עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, אז היו בעיקר משפחות ספרדיות, ואחרי מלחמת העולם הראשונה חזרו אחת או שתיים מהמשפחות הספרדיות, ואז התיישבו החלוצים בני העלייה השלישית.
שהגיעו בתחילת שנות ה-20. ומשפחת מרגולין, המשפחה שלנו, הייתה המשפחה הראשונה שהתיישבה שם אחרי מלחמת העולם הראשונה, בהתחלה כמשפחה יחידה שהגיעה מגדרה עם חמשת הילדים, עזה עוד הייתה הרוסה לגמרי, הסבא אליעזר קנה שם את תחנת הקמח ושיפץ אותה ושיקם אותה, והוא היה בעצם התוכן של עזה. הייתה קהילה ערה ותוססת עם בית ספר עברי שהיו בו, רוב התלמידים בו היו בני משפחת מרגולין, אבל היו עוד כמה תלמידים. יש לי תמונה, לפעמים בהרצאות אני מראה מצגת עם התמונה הזאת מבית ספר בעזה, שכמובן שמו היה שמשון. אני רוצה להתעכב על העניין של התמונות, כי נראה לי שיש פה איזה, כי אין תמונות בספר, אין תמונות משפחתיות. זה ספר זיכרון שעבר תהליך של עיבוד באמצעות, בוא נקרא לזה המעבדה הזאת של הספרות, של הדמיון שלך, ההחייאה של הזיכרונות והטבילה שלהם בפיוט שלך, ברוח שלך, בדיוקן שלך, כפי שהוא משתקף בדיוקן של סבתא רבא. אחר כך יש חלק נכבד גם לסבתך שלך. אבל אין תמונות, וזו בחירה, אני חושבת, קודם כל מצוינת. לא צריך תמונות, את מציירת אותן יפה מאוד. יש דעות לכאן ולכאן. יש, הרבה אנשים אמרו לי, דווקא הצטערו שאין תמונות. הייתה לנו התלבטות בעריכה. אני, מבחינתי, היו יכולות להיות כמה תמונות. העורך חשב שזה מושך את הספר יותר לכיוון של ספר זיכרונות משפחתי אישי, והוא רצה לתת לקורא לדמיין את הדמויות ממש כמו שהוא קורא רומן. העורך שלך מבין משהו, פרופסור פרי, הוא טוב, כן. טוב שהקשבת לו את דמי. כן, אבל אני משלימה את החסר גם באינטרנט, מי שסקרן יכול לראות תמונות. מספיק להקיש את השם שלי ועולות כבר תמונות של, תמונות משפחתיות, כולל התמונה המפורסמת, הקלאסית, של, מהסטודיו של סוסקין, אברהם סוסקין, הצלם המיתולוגי של תל אביב, שכולם, כל המשפחה באה להצטלם אצלו בסטודיו, וזה אחת התמונות היחידות שמצולמים, חנן ואליעזר ביחד יושבים זה לצד זה, וצילה עומדת ביניהם והילדים מסביב. הכל בסדר. משפחה. זה בדיוק האישה הזאת. ואם אני חוזרת רגע לסיפור של עזה, צילה לא הייתה בעזה בעצמה. היה שם אליעזר ושתי הילדות הקטנות שבאו אליו לחופשה. היא באותה תקופה כבר חייתה עם חנן בתל אביב. ואליעזר נשאר בעזה לנהל את תחנת הקמח, הוא בעצם היה גר שם ומגיע בשבתות לתל אביב אליהם. ולכן היא לא כתבה בזיכרונותיה על אותו, על הפרעות. ואני בעצם כתבתי על היומיים האלה בתל אביב, שמתחילות להגיע השמועות מחברון על הפרעות האיומות, האונס, ההרג, האכזרי. מעזה אין שום ידיעה. וניסיתי להכניס את עצמי לנפשה ולתודעתה של צילה, שדעתה נטרפת עליה מדאגה, כאשר היא צריכה לסמוך על אליעזר, ש-25 שנה קודם נטש אותה לבדה עם הפורעים בפוגרום. שתי בנותיה מופקדות. ועכשיו שתי בנותיה הקטנות, בנות 11 ו-15, בגיל גם תחילת ההתבגרות, הוא אמור להגן עליהם בגופו ולהביא אותם הביתה ללא פגע. ואני חושבת שלא הייתי יכולה לכתוב את הפרק הזה לפני שהייתי אימא ואימא לבנות, וזו אולי עוד סיבה לזה שחיכיתי. בסופו של דבר באמת מגיעות ללא פגע, אבל אני חושבת שהיומיים האלה היו קשים לצילה לא פחות אולי יותר מהפוגרום שהיא עברה בעצמה. גם האמביוולנטיות, אם היא כל כך רוצה שהוא יחזור, או ש... זה נרמז. כן. כן. זה מהמחשבות האלה ש... שכששוטרי המחשבות נרדמים לפני השינה, מחשבות שאנחנו
לא לגמרי... בשביל זה יש ספרות. כן, בדיוק. במועדון המעריצים של הספר יש לנו יושב ראש כבוד, כבוד נשיא המדינה, כתב לך מכתב, הצטלם, הוא ממש אוהד שרוף של הספר. כן, מאוד, מאוד התרגשתי. קודם כל, שיחת טלפון, די, ממש כמה ימים אחרי שהספר יצא. אחד הראשונים, אחד המגיבים הראשונים. איפה תפס אותך הטלפון הזה? זה מצחיק בגלל שהם מתקשרים מבית הנשיא ולא אומרים, טוב, אנחנו בעוד חצי שעה תהיה לך, תדברי עם הנשיא פרס. אומרים, שלום, אני מדברת מבית הנשיא, הנשיא רוצה לדבר איתך, אני מעבירה. ואין אפשרות להכין את עצמך, כאילו, מיד. חכה, נלבש משהו. את באמצע השניצלים ו... והנה הנשיא, אז טוב, זה לא, אנחנו הכרנו בעבר, הוא כבר בזמנו שלח לי מכתבים בספרים קודמים, ויצא לנו להיפגש בכל מיני הזדמנויות, אז זה לא היה לגמרי שוק, אבל זה מאוד חימם את ליבי, בעיקר הוא התפעל באמת מהדמות שלה, של צילה ומכוחות החיים שלה, ואחר כך במכתב שהוא כתב לי הוא משווה בינה לבין אוהבות גדולות בספרות כמו אנה קרנינה ומדאם בוברי. הוא כמובן לא השווה ביני לבין הסופרים, ברור, אבל הוא השווה בין האוהבות. והוא כתב גם שהנה דמות של אישה שאוהבת גדולה שנכתבה על ידי אישה ולא על ידי גבר. ובעוד שאנה קרנינה ומדאם בוברי התאבדו, בעצם אהבה גרמה להם להתאבד, הרי צילה, הוא כתב, היא מלכת החיים ולא שפחת הייאוש. כן, והיא בעצם חיה עם את אהבתה ו... ולא... סתם תהייה עם מי שהם מועמדים לרשת את מקומו. נכתוב מכתב לאיזה סופר ישראלי כלשהו אי פעם, סתם, סתם הרהור כזה. מה נכתבו להם את המכתבים. כן, זה תמיד היה. דרך אגב, קיבלתי מכתב גם מראש הממשלה, כן, שכתב לי את זיכרון הילדות שלו שכבר הכרתי והכנסתי אותו לספר, מכיוון שהוא היה בבית הילדים של... של צילה. הוא היה אביו הוא אח של כלה של צילה, זאת אומרת אחד הבנים של צילה התחתן עם דודה של ביבי, עם אחות של בן ציון מרים, אחות היחידה, הם היו שמונה אחים ואחות אחת. דרך אגב, היא נפטרה לפני חודשים ספורים בגיל 97, אתם יודעים שיש שם גנים מאוד טובים במשפחה, והאחים הגדולים שלה, השניים מהם עוד היו בהלוויה, אני הייתי וגם ראש הממשלה היה שם כמובן, והספיד אותה, אבל, אבל אבא שלו ואבי, בן ציון וצילה, היו את יוני וביבי משאירים בקיץ בבית הילדים ברמת גן, והוא זכר משם את הדייסה שהוא אהב, הדייסה של צילה, שיוני היה שונא את הדייסה וביבי אכל גם את המנה שלו, וכשההורים חזרו אחרי כמה שבועות הם מצאו שיוני רזה כמו חוט וביבי שמנמן כמו כדור. זה הזיכרון המשפחתי. ואת הזיכרון הזה בלי החוט והכדור, אבל פחות או יותר במילים האלה הוא גם כתב לי, חזר וכתב לי במכתב. איכשהו לא קשה לדמיין את זה, איכשהו. אבל זה... אז אני אעשה את ההשוואה, אם כבוד הנשיא לא עשה השוואה בינך לבין הסופרים, אז נשאר גם בתחום העברית, ואני חושבת שיש הרבה דמיון בין צילה, הספר, לבין סיפור על אהבה וחושך. יש אפשרות שתסכימי להודות שזה מעין שני ספרים... אולי לא תאומים, אבל בני דודים,
זכר ונקבה? אולי בני דודים רחוקים. אני מוכנה ושמחה להודות שסיפור לאהבה וחושך נתן לי גם עוד איזה מפתח לכתיבה של הספר הזה, במובן שהבנתי שאני לא צריכה לכתוב את זה כרומן בדיוני, וגם לא לגמרי כספר דוקומנטרי, זאת אומרת שהתלבטתי בין השניים, אלא שאני באמת יכולה לכתוב את זה לשלב, לכתוב יצירה ספרותית שהיא גם דוקומנטרית. עשיתי את זה באופן אחר קצת מעמוס עוז, כי הוא לא הכניס טקסטים אותנטיים של בני המשפחה, אבל בהחלט, אני חושבת שהוא גם נתן לי אולי אפילו את האומץ לעשות את זה. לכתוב את הספר עם השמות האמיתיים, והסיפור האחר אצל עמוס עוז, כמובן הסיפור המרכזי, מעבר לסיפור המשפחה והתקופה, זה הסיפור שלו ושל אמא שלו, ופה אין סיפור כזה, פה הסיפור האחר, אבל כן, יש הדהוד מסוים. אז אולי יש לנו צילה הסרט בדרך, כמו שצילמו ממש לא רחוק מכאן, את סיפור אהבה וחושך לסרט הוליוודי. כן. עוד משהו שנמצא באוויר זה הטרנד הזה של הטבעונות. אתם מודעים לזה שהארץ נסחפת בגל, או שזה רק אצלנו בבועה? לא, גם פה, זה מכה גלים, כן. אז צילה ידע את החוכמה הזאת עוד בטרם היות. עוד לפני שיורו קופופסקי, או איך שקוראים לו, הביא את הבשורה, היא ממש, היה לה את המצפון ואת הידיעה שהאדם לא יכול לנצל את בעלי החיים. נכון, אבל זה לא התחיל ממנה, זה התחיל הצמחונות במשפחה התחילה מחנן, שהיה צמחוניסט טבעוני יותר מנעוריו, כנראה בהשפעת טולסטוי. כתבתי בספר שזה בהשפעת טולסטוי, משום שככה שיערתי, כי טולסטוי כתב אז מאמר גם כן על האכזריות שבשחיטה של בני הבקר בעיר טולה, בעיר שלו, מאמר שהתפרסם ועורר אז הדים וגל של צמחונות בשנת 1903, תארו לכם. ואני חשבתי שחנן קרא את המאמר הזה והושפע, הוא גם מתעניין מאוד בהידואיזם, בודהיזם, וזה מאוד הולך עם צמחונות. הוא בעיניי מעין כאילו איזה בונוס בספר, הדמות של חנן, כשאני קראתי אותו תוך כדי הקריאה של הספר נסימסתי ליהודית, חנן, חנן, עוד מחנן. והיא כתבה לי בחזרה, יש מספיק, חכי, יהיה. ומי שמתמיד ומגיע לקצת הספר פוגש את הדמות שלו, ובעיניי זה הצופן של הספר. כן, יש כאלה גם שמתאכזבים, משום שחנן, לפחות בעיני צילה, כמו שהיא מתארת אותו, הוא אביר המשפחה, כליל מעלות, ממש אדם אוהב, ושאימץ בעצם משפחה לא שלו, וגידל ילדים לא שלו באיזה מין אלטרואיזם כזה, ואפילו השלים עם נוכחותו של הבעל לשעבר, וגם פרנס אותו והכל, ובסוף, כשקוראים את היומנים שלו, מבינים שלא היה לו קל, ושהוא חי, היו לו חיים פנימיים בעצם נפרדים מחיי המשפחה, ועם המון חיפושים רוחניים ומצוקות נפשיות, ויש אנשים שמתאכזבים אפילו מה... להפך, זה מה שמאפשר אותו. זה מה שמאפשר את הבחירה שלו, העובדה שהיה לו תודעה נפרדת ועולם כל כך עשיר ומעסיק שאפשר לו להסתפח למשפחה הקיימת מאשר להקים אותה במו זרעו. כן, וגם אולי זה שהוא באמת היה כל כך מעופף, כמו שאומרים היום, יכול להיות שהוא היה צריך את הרגליים על הקרקע בדמות צילה והמשפחה. היא בעצם נתנה לו בית, היא נתנה לו את הקרקע מתחת לרגליים. איזה קרקע. כן. יש מישהו שיש לו שאלה יותר טובה מזאת שאני אחשוב עליה, משהו שעלה בדעתכם בזמן הקריאה, בבקשה. אני רציתי לשאול, האמת יש לי שתי שאלות, אז מה ש... בבקשה, רציתי לך את הדבר
וגם נקרא לאלמה שתצטרף אלינו. רציתי לשאול שתי שאלות. שאלה אחת, אם יש איזשהם רגשות אשם בתיאור אנשים שכבר לא איתנו ובמשפחה שלך, למשל חשבתי על זה בתיאור של אליעזר והפוגרום, זו כן בחירה לתאר את המהלך. והשאלה השנייה, ממש להבדיל, לגבי תגובות משפחתיות, כאילו משפחות שבטיות הם דברים כאלה מעוררים בחזרה הרבה דברים, אז רציתי לשאול גם על תגובות החיים וה... כן, והשאלות האלה קשורות זו בזו בעצם. אני, לי הייתה התלבטות, אני כמובן, בסופו של דבר, לא פרסמתי את הספר כשילדיה של צילה היו בחיים, אבל היה לי דיאלוג עם עצמי בעניין התגובה של הנכדים, ובאמת, כמה לחשוף למשל, מתחת לטיוטה הרשמית של הזיכרונות, לגרסה הרשמית, הייתה טיוטה שבה נכתבו הדברים הפחות נעימים על אליעזר, ונמחקו בקו דק. כאילו, זה לא שהם השמידו את הטיוטה הזאת, הם השאירו אותה, מחקו בקו דק, ולי הייתה התלבטות עם לשלב את הקטעים האלה בגרסה של הזיכרונות, ואני החלטתי שכן. למרות המשפחה, ולמרות הנכדים, ולמרות רגשי אשמה לא, כי זה לא מדובר באנשים חיים. רק באמת בני המשפחה, אפילו לא ילדיהם. אם זה היה ילדיהם, זה היה גם, הייתה גם אשמה. אבל פשוט לא רציתי לצער או לפגוע בנכדים. במיוחד בבנים, כי האנשים ידעו איכשהו שאני כותבת, והגברים יותר גדלו על המיתוס של הסבא, החלוץ שהגיע, והקים תחנות קמח, והיה לו מעמד, ובעצם גדלו על מיתוס מאוד פטריארכלי. וככה קצת קלקלתי להם את ה... אבל הם קיבלו את זה לשמחתי מאוד מאוד יפה. כולם מאוד יפה. גם מפה ושם אולי הייתה להם הסתייגות, אבל בסופו של דבר גם הבינו שיותר חשוב לספר את הסיפור הזה שקשור כל כך גם בסיפור של הארץ הזו, מאשר לשמור על איזה סוד של סבא וסבתא מלפני... שמתו לפני יותר מ-50 שנה, ככה ש... בסופו של דבר זה היה בסדר. אז אני יכולה להציע אפשרות ש... שצילה ידעה באיזשהו רחש לב מוקדם, ידעה שיום יבוא ואת תקראי את זה, והיא כאילו סימנה לך, זה אני לא בטוחה אם צריך להכניס. נכון? המחיקה העדינה הזאת, היא לא מחיקה, היא משאירה לך באיזה מין תקראי, תחליטי. זה מאוד מעניין מה היא חשבה שיעשה עם הכתבים האלה שלה. כי הם מפורטים והם עשירים והם קפדניים. כן, כן, והם אפילו, יש בהם גם ספרותיות, זאת אומרת, יש בהם גם איזושהי יומרה ספרותית מעבר לזיכרונות. לדעתי, היא הייתה בטוחה שהילדים שלה יקראו, מה שכמובן לא קרה. אני היום יודעת את זה כי הבנות שלי, נגיד, לא רוצות לקרוא את הספרים שלי. הן לא קוראות. הבת הגדולה שלי אמרה, אל תדאגי אמא, אחרי שתמותי אנחנו נקרא את הכל. אז הפסקתי לדאוג. כמה מעודד. כן. וזה כאשר הספר הזה מוקדש להן, כן? יש הקדשה רשמית לשתי הבנות. אז, אבל כנראה שהילדים שלנו, כמו הילדים של צילה, רוצים לראות באימא, אימא. לא מעניין אותם חיי הרומנטיים וחיי האהבה וחיי המין, בטח שלא, והתלבטויות והנפש. לא, אימא, את תהיי אימא ותכיני אוכל. ואני חושבת שזה ככה היה, גם במקרה שלה. אבל האם הייתה לה איזה מחשבה שיום אחד זה יתפרסם ברבים? קשה לדעת. אלמה זוהר, אלמה זוהר, מתבקשת לבמה. יש עוד שאלה בינתיים? כן. הנה אלמה. זה בקשר לחלק המאוד רחב של המכתבים של הסבתא היהודית,
עם בן זוגה, שאני קראתי את זה וזה היה מעניין מאוד, יש לזה איזשהו תפקיד? יש לזה כמה תפקידים. מול החלק של המכתבים של ה... כן, אני אענה על זה בקיצור כדי לפנות מקום, זמן באמת לאלמה, אבל גם מעבר ללהביא את התקופה, להכניס כאילו את הקורא במין מכונת לתקופה ולחיי תל אביב הקטנה וחיפה הקטנה ולבית הזה עצמו ואיך התנהלו בו החיים באופן אותנטי דרך המכתבים. יש גם את העניין של איך הזוגיות של יהודית ועמינדב לעומת הזוגיות של צילה ואליעזר ובאיזה מקום היא מנסה לעשות תיקון לזוגיות של ההורים וההתנגדות של צילה לעמינדב מתוך הפחד שלה ש... היא עושה בחירה לא נכונה לחיים כמו שהיא, הטעות שהיא עשתה, והיא מנסה למנוע את זה ממנה כי היא מזהה שגם עמינדב הוא לא בדיוק גיבור גדול ושמדובר באדם אולי קצת פסיבי, אולי חלש קצת, אבל גם השכפול הזה של אישה חזקה וגבר אולי קצת חלש לידה מדור לדור, זאת אומרת יש כאן הרבה... הרבה נקבות אלפא. כן, לא, אבל הרבה דמותים גם בין הדורות ובין החלקים של של הספר. יאללה. בבקשה, מוזיקה. תודה. אני לא אשכח פרדסים בגשם קפה במטבח ותודה שנתן ותודה שלקח צל הדרך ויהיה מבורך ותעבור יעלה האור תחושה קלה של הקלה בקרוב יעלה האור אהבה גדולה כשיעיר היום שעה חדה ובהירה תשלם עד תום את של הבחירה בעולם אחר איך היית רוקד לי הייתה לנו שעת חסד אני לא אשכח פרדסים בגשם קפה במטבח ותודה שנתן ותודה שלקח צל הדרך ויהיה מבורך בקרוב יעלה האור מרפסת מתבוננת איך השמש מטפסת ונכנסת בתריסים הייתה לנו שעת חסד ונעשו לנו ניסים בקרוב יעלה האור תחושה קלה של הקלה בקרוב יעלה סימנים מוקדמים של אהבה גדולה
לא מיגל. וזה גרם לי אושר גדול. מי ביקשה? כן. אני יכולה לעשות כזה מין דבר? בניגוד למה שביקשה, מגלת אומנותית בכבודה ובעצמה? מה שהגברת ביקשה? גם וגם, יש לי תינוק מאחורי הקלעים. זה לא כל כך פשוט. מה שתגיד? אני... ביגל. כן? פסטיבל הסופרים, אמרתי לעצמי. אנשי תרבות ורוח. לא. בבקשה. לדוג שם דגים, כן, לחיות הכי קרוב ל...
עם האדמה. אבל אז אני נזכרת, לא כיף לחיות בעולם השלישי, כיף להיות תיירת בלונדינית בעולם השלישי, עם כרטיס אשראי של אבא ואמא שמן תאים בפסטיבל הסופרים בירושלים. עוד לא סיימו לסיים את המשכנתה וכבר נאלצים לממן את הטיול אחרי צבא של הילדה שלהם שרוצה אינדיאני. אבא, הכרתי פה איזה אינדיאני, מה זה מקסים? נראה לי שאני נשארת. יותר טוב עיראקי אחד ביד משני אינדיאנים בקנו, אבל את זה לומדים רק אחרי גיל 35. איזה מלכה, תודה רבה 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 רבה. טוב, באמת רצינו התרוממות רוח. אני אמרתי בחוץ שיהיה לנו התרוממות רוח. תודה רבה רבה. תודה. מי שמעוניין בחתימת הסופרת מוזמן להגיע לפגוש את יהודית קציר למעלה עם ספר. יש שם לקנות ביריד שם, דוכנים. ומי שרוצה לבוא איתנו, אנחנו עצות רצות אחר כך לאירוע לזכר יהודה עמיחי. אז ערב טוב, תודה רבה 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 שבאתם. תודה רבה. תהנו בפסטיבל.